שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק רזאלי נמצא פה עם הסרטון השבועי בעברית. אם אתם חדשים, אשמח אם תירשמו לערוץ. תודה לכל הצופים והתומכים השבועיים. היום אנחנו נעשה משהו קצת שונה. אנחנו נדבר על השווי וולט, שווי וולט EV. זהו רכב חשמלי, אבל מה שנקרא פלאגין הייבריד. למרות זאת אני קורא לו רכב חשמלי, תכף אני אגיד גם למה. זה רכב מאוד מעניין שיצא ב-2010 על ידי חברת GM, ממש באותו זמן שיצאה ניסן ליף. הניסן ליף הוא רכב חשמלי, מה שנקרא טהור, אין לו מנוע דלקי, לזה יש מנוע דלקי, ויש לו המון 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 יתרונות, כמובן כמה חסרונות. כמו שאתם רואים, זה רכב ספורט קופה קטן, 5 דלתות, 5 מושבים, אבל הצורה שתכננו אותו היא מאוד מעניינת. אוקיי, בואו נתחיל מאחורה דווקא. כמו שאומרים, הבגאז' הוא מאוד מאוד עמוק. אני שם את הספייר טייר שלי מאחורה והציוד דייג והכל. יש המון מקום מאחורה. 3 המושבים האחוריים מאוד מאוד לא נוחים למישהו בוגר, כמוני למשל 1.80 מטר, 1.90 מטר, ממש אי אפשר לשבת מאחורה. הקדימה מאוד מאוד נוח. מאוד מאוד נוח. כמו שאתם אומרים, זה רכב חשמלי ודלקי. בחשמל אתם תקבלו בערך בין 50 ל-90, אפילו 100 קילומטר חשמלי. ובדלק אתם תקבלו בערך בין 300 ל-350 קילומטר דלקי. כלומר שהכל ביחד אתם יכולים לנסוע איתו 400 קילומטר טעון ומתודלק עד הסוף. כשיושבים בפנים, ממש מרגישים באוטו רגיל. הרבה, המון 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 כפתורים. כפתורים פיזיים ממש. אתם רואים, כמו יש לכם, יש את הקרוס קנטרול, הנה המיזוג אוויר, הנה המיזוג אוויר עוד פעם. ממש מרגיש רגיל, מרגיש מאוד מאוד מוכר, מה שנקרא בגלית פמילר. יש לו טאצ' סקרין אחד בשביל המוזיקה וכל מיני דברים בסיסיים, אבל הנה אתם רואים גיר רגיל, אוטומטי, עם אמבריקס אלקטרוני. ממש לא מרגיש שום דבר מיוחד. עכשיו, מה כל כך מעניין בו? כמו שאמרתי, הקדימה מאוד מאוד נוח, מאוד מאוד נוח. אני 1.85 מטר, אני ממש מרגיש נוח מקדימה. הבגאז' עצום, ענק, אפשר לשים המון דברים. עכשיו, הכיסאות האחוריים, כמו שאתם רואים, זה הכיסא הקדמי דווקא, אבל תכף תראו את הכיסאות האחוריים, הם מאוד מאוד לא נוחים. תכף נגיע אליהם, זה מאוד מעניין איך שתכננו אותו בגלל האירודינמיקה. אבל זה אוטו מצוין ליום-יום. הנה הכיסאות האחוריים, פה שאתם רואים, הנה הכיסאות האחוריים. ממש לילדים קטנים, זה טוב למשפחה של שני ילדים קטנים. או בני נוער, מעל 1.70 מטר, ממש לא נוח לשבת מאחורה. למה האוטו הזה מעניין? מפני הוא חשמלי 80-90% מהזמן. כלומר, בן אדם כמה נוסע ביום? 30, 40, 50, 60 קילומטר ביום? אתה תעשה את זה על חשמלים. מצד שני, יש לו מנוע דלקי, אז כלומר שאין שום חרדת טווח בכלל. אתה לא, אף פעם לא תדאג שאתה תתקע איתו. אתה יכול לתדלק אותו ולנסוע כמה שאתה רוצה. עכשיו, בגלל שהוא היברידי, הוא מאוד מאוד חסכוני. אז הוא נותן במיילים, אני אגיד לכם את זה, זה 45 קילומטר, לגלון, 45 קילומטר לגלון אחד, שזה מאוד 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 חסכוני, אין ספק. אז לנסיעות ארוכות טווח, לחופשות משפחתיות, לנסוע לצפון, לנסוע לאילת, אין שום בעיה, לא צריך לדאוג, ולא צריך לחשוש, ולא צריך לא תהיה לך שום חרדה. עכשיו, לבני זוג, בלי ילדים, זה ממש האוטו הכי אידיאל. אפשר להשטיח את הבגאז' האחורי, את הכיסאות האחוריים, סליחה, ופשוט למלא אותו בדברים. אני ואשתי נסענו איתו לפלורידה, לקנדה כמה פעמים. אתה פשוט משטיח את הכל, עושה מיטה אחת גדולה, ואפשר לדחוף בלי סוף של ציוד מאחורה, וגם על הגג. אני שמתי לו פעם טולי בקס על הגג עם המסילות האלה, ונסענו איתו לפלורידה. זה אוטו ממש שנקרא באנגלית utilitarian. מאוד מאוד שמיש ומאוד מאוד יעיל. כמו שאמרתי, למשפחה, תלוי, אם יש לך ילדים קטנים, אז זה בסדר. אני מאוד מאוד ממליץ לקנות את הרכב הזה, חדש או משומש, משומש בארצות הברית הוא מאוד זול, $10,000, אפילו פחות אפשר למצוא את האוטו. דרך אגב, זה שווי וולט מהדור השני. הדור הראשון היה לו הרבה פחות קילומטרים של חשמל. באמת, זה אוטו מגניב, מהיר, מהיר, ממש לא כמו טסלה כמובן, אבל מ-0 עד 50 קמ"ש, 60 קמ"ש, הוא מהיר, מטוס. יש לו באמת הרבה הרבה כוחות סוס והרבה הרבה עוצמה, ואתה מרגיש ממש ממש נוח על הכביש, הוא נמוך. זה ממש אוטו
פשוט, פשוט יוצא מכלל. אם יש לכם שאלות, אני יודע שמוכרים אותו בארץ, אם יש לכם שאלות, אני אשמח לענות. אני מאוד ממליץ על האוטו הזה, כי הוא מאוד שימושי, והדבר הכי חשוב הוא שאין שום חרדת טווח. תודה שצפיתם, נתראה מחר.